מאז ומתמיד אהבתי אהבת נפש את המוזיקה של מגדף ודייב מסטיין. Rust in Peace הוא לדעתי עדיין אלבום המטל הטוב ביותר שהוקלט אי פעם שאני שמעתי. אולי יש אלבומי מטל טובים יותר שאתם שמעתם, שאתם אוהבים, אפשר להתווכח על זה כאן למטה בתגובות, אבל מבחינתי ברמה האישית Rust in Peace הוא אלבום המטל הטוב ביותר בכל הזמנים. זה אלבום ש... כמו אחרים ברשימה הזאת, עד היום אני שומע ונהנה מכל רגע, ויש פה שירים שאני יכול עדיין לנגן, יש פה שירים שמעולם לא יכולתי, כי הטיפוף באלבום הזה הוא באמת מדהים. באמת, מי שאוהב מטל יודע מה זה Tornado of Souls, ויודע מה זה Hangar 18, ויודע מה זה Holy Wars The Punishment Duke. אתם יודעים מה זה השירים האלה, זה קלאסיקות בלתי ניתנות לערעור, זה אלבום מדהים, ואני עד היום נהנה ממש מההתחלה עד הסוף לשמוע את האלבום הזה. ברור לי שדייב מסטיין הוא איש בעייתי, בלשון המעטה, זה לא משנה שאני אוהב את האלבום הזה ואת המוזיקה שלו, באמת אהבת נפש. אני עדיין קונה דיסקים של מגדף בכל פעם שהם יוצאים, היה לי את העונג לראיין את דייב בטלפון ואז לפגוש אותו בפגישה אישית כשהם הופיעו בארץ באחת ההופעות שלהם, אחד הרגעים באמת הכי מרגשים של חיי. עד היום אשתי שהייתה איתי שם צוחקת עליי, היא מעולם לא ראתה אותי מתרגש כל כך, כי באמת אחד הגיבורים שלי מילדות, והרגע שבו יכולתי ללחוץ את היד ולהגיד לו תודה רבה על כל מה שעשית, היה אחד הרגעים החשובים ביותר של חיי. אז Rust in Peace זה בהחלט אלבום ששינה את חיי.